כאן אורן דגן ועוד סרטון חדש, והיום אני הולך לפתוח 100 דרופים. אתם יודעים מה זה? 100 דרופים! הנה אתם רואים? 100 דרופים. אוקיי, הראשון יצא לי רר. אוקיי, השני יצא לי רר. עוד פעם רר. אדיר. חברים, זה מטורף. 6 מדהים. 7 8 ריקו. 9 10. טוב, אני לא אספור, אין לי כוח. אוקיי, בינתיים זה מטורף. מה יצא לנו? מי ציווה את ריקו? הנה אח שלי, כבר יש לו את ריקו, הוא קיבל עכשיו. יאללה. מיפיק על הראשון חברים. מיפיק? זה נשאר מיפיק, אבל לא נורא, גם טוב. יאללה, בוא נפתח. ולא קיבלנו שחקן לבאסה, אבל אוקיי. יאללה. רגע, אני קצת ינמיך שתשמעו אותי. חברים, זה 100 דרופים, זה הדבר הכי גדול שיצא אי פעם בברול סטארס. יאללה. חברים, על כמה אנחנו כבר, אתם יודעים? גם לי אין מושג. זה הולך להיות סרטון ארוך נראה לי. אפיק. אוקיי. למה רק ירוק? אח שלי מסכן, הוא מקבל רק ירוק. יופי. עכשיו הוא קיבל אפיק. גם אני עכשיו קיבלתי אפיק, אבל בסדר, למרות שאפיק זה גם... מיפיק! חברים, מיפיק! 200 קרדיטים! לקרוא! מדהים. גם אח שלי עכשיו קיבל מדהים. יש לו משהו מסתובב. סקין של ניטה פנדה. יאללה. למה יצא לי רק נדיר? אדיר. מיפיק? כלום. 200 קרדיטים? אדיר. וואו, חברים, זה מטורף. למה לא יצא לי טוב? כן, חברים, אנחנו רוצים כבר צהוב. אנחנו רוצים כבר את האגדי שלנו. מתי הוא יגיע? אפיק. חברים, אבל איזה כיף ל100 אנשים שקיבלו, ל100 אנשים בכל העולם שקיבלו 100 כוכבים אגדיים. אוקיי. חברים, זה מטורף. למה יצא לנו רק גרוע? אנחנו רוצים גם אגדי. יצא מיפיק, אבל איפה האגדי? האגדי חסר. נו! חברים, זה מטורף, אתם יודעים? What the fuck, חברים? נדר במיוחד. זה מטורף. אוקיי.
חברים, זה לא מפסיק, זה לא פוסק. מפסיק קרדיטים. אח שלי קיבל סקין של טרה. יאללה, חברים. מה עם אגדי? אח שלי קיבל בינתיים רק בראולר אחד. את ריקו. אני לא קיבלתי כלום. אפיק. חברים, זה מטורף לגמרי. מטורף. איפה האגדי? מטורף. אגדי, אגדי. אגדי, אגדי, אפיק. אוקיי. חברים, זה מטורף לגמרי, אתם יודעים? נראה לי אח שלי עומד להשיג את ספייק. יכול להיות. מי פיק? let's go חברים, let's go! קיבלנו את בן! let's go! אוקיי. let's go חברים! דמות אפיק ראשונה לסרטון שלנו! דמות ראשונה לסרטון! יאללה. אפיק. כלום. אנחנו לא מקבלים כלום. אגדי! חברים, קיבלנו את האגדי הראשון שלנו להיום! הלאה! אתם רציניים איתי? לא נורא, לפחות אגדי חברים. מי פיק? זה אח שלי? גרוע. כלום ושום דבר. חברים, זה לא... מי פיק? עוד מי פיק חברים. חברים, 200 קרדיטים לקרום. אתם בטח שאלתם איפה אמבר שהייתם אמור להשיג. וזהו. יש עדיין. אגדי. אגדי לאח שלי חברים. מה יצא לו? כלום. 1000 זה. יאללה ביי.